כהן, עשה לנו סוד אחד. הרב כהן, תעשה סוד אחד, כוס. שלום לכולם, בעזרת השם יש לנו פרשה ענקית, פרשת לך לך. שם מתחיל כל ההתחלה של עם ישראל, ויש משהו מעניין שצריך לדבר עליו. אתם יודעים, אותו דור מאוד מאוד רצו שאברהם יצטרף אליהם, מאוד מאוד רצו. ומה הם לא עשו? שכנעו אותו, הכל, שיצטרף אליהם, דור הפלגה. זה היה, הוא היה אחד כנגד כולם. ולא הצליח. האמונה שלו הייתה כל כך חזקה בבורא עולם, שלא הלך. לא הצליח. ואז הם הבינו שאברהם הוא פרידה. פרידה קרה ללא עתיד. בהצטגננות הם ראו שאין לו, לא יצא ממנו כלום. אז מה אכפת לנו? הוא יעבור מן העולם ואנחנו נשאר בעולם. ככה הם חשבו. אתם יודעים, זה יוצא מן הכלל. אחד שהוא כנגד כולם. תחשבו, כולם אייפונים, אחד אין לו אייפון, והוא, אתה יודע, עכשיו, מי הוא בכלל? מה אני בכלל? מה, איפה הוא בכלל? והוא גם לא מוליד. ואברהם אבינו עומד לבדו כאחד קראתיו, כנגד כולם, כל העולם כולו. הרמב״ם כותב, תודה רבה, הרמב״ם כותב שהוא היה הולך ממקום למקום ומפרסם את האמונה לאלפים ורבבות. הרמב״ם כותב מגיל 48, שקוראים גרסה 40, מאותו זמן שעמד על דעתו, מאותה שנה שהקדוש ברוך הוא בלה לצפתם, ועד בגיל 75, עבר הרבה זמן בינתיים, ובינתיים האמונה שלו הייתה כל כך ברורה. בגיל 75 קרה משהו לא ברור. הקדוש ברוך הוא פונה לאברהם ואומר לו, לך לך מארצך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. אברהם כבר מזמן מזמן היה עם הקדוש ברוך הוא. מה הוא צריך להגיד לו עוד הפעם? לך לך. הוא כבר שיבר את כל הפסילים, הוא כבר... שום דבר לא היה שם. אז מה הוא צריך להגיד לו בגיל 75? לך לך מארצך, אל הארץ אשר אראך. יש פה משהו נוסף שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות לו. אתם יודעים, פה ניתנה הבטחה על ארץ ישראל. ההבטחה אל הארץ אשר אראך. אני עוד אראה לך. יש לי עוד מה להראות לך. משל לאדם שראה בירה דולקת. והלך ממקום למקום, עד שבאה לבירה. אתם יודעים, הבירה אי אפשר ללא מנהיג. אין דבר מציאות כזה שלא מנהיג. אפילו מדינת ישראל לא יכולה בלי ראש ממשלה. אין מציאות. צריך שיהיה מנהיג לבירה. ואז אברהם אבינו אמר, אין בירה ללא מנהיג. ואז הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר, אני באה לבירה. וזה המשמעות של אל הארץ אשר אראך. כאן הציץ עליו, באה לבירה. עד כאן הוא הגיע להשגה שלמה, שאי אפשר ללא מנהיג. ומה שהיה חסר, הציץ עליו בעל הבירה. אל הארץ אשר אראך. מה, לא מובן פה מה הולך. ומתי כתוב שאברהם קיים את זה? מתי זה כתוב? כהן, אתה יודע, מתי היה לו את ההבטחה? שהוא הגיע לארץ, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה. והכנעני אז בארץ, וירא השם אל אברהם. ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת וכו. מתי הוא קיבל את הארץ אשר אראך? שהוא הגיע עד מקום שכם, עד אלון מורה. שם הקדוש ברוך הוא וירא השם אל אברהם. את הארץ אשר אראך וירא השם אל אברהם. מה מיוחד במקום הזה? מקום שכם, אומר רש"י, מקום שכם הראה לו את הר גריזים והר עיבל, ששם עם ישראל קיבלו את התורה בשבועה ובעלה. זה מה שהוא הראה לו. מה זה הארץ אשר אראך? זה שעם ישראל קיבלו את התורה בשבועה ובעלה. שם זה התקיים. וזה מאוד סתום. אתם יודעים, כל ההליכה הזאת, לך לך מארצך, מבית אביך, כל ההליכה הזאת, כאן נוצר עם ישראל. ועשך לגוי גדול, כאן עם ישראל נוצר, בהליכה הזאת. אתם יודעים, הרמב״ם כותב 13 עיקרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. היום יש לי הפתעה היום.
היום תראו מה הוצאתי מהבית השרוף בפתח תקווה, תראו מה הוצאתי. זה היה שם בסלון, נקרא לכם פה מה כתוב, עוד מעט. אומר הרמב״ם, 13 עיקרים של אמונה יש. 13 עיקרים. אבל ספר העיקרים מתמצת את העיקרים לשלושה עיקרים של אמונה. והכללי זה נהיה 13, אבל השלושה עיקריים זה מה שכותב ספר העיקרים. ומה עם העיקרים? קודם כל העיקר הראשון שהבריאה יש לה בורא. יש בורא עולם שברא את העולם. העולם לא נוצר מכוכבים. יש בורא עולם שברא את העולם. זה העיקר הראשון. העיקר השני שבורא עולם משגיח, מעורב במה שנעשה. יש פה השראת שכינה שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו ומשגיח ועושה הכל מה ש... כן, לא, הוא דואג להכל. הוא ממנה ראש ממשלה, משגיח ונותן שכר ועונש על כל דבר. זה העיקר השני. והעיקר השלישי שמתן תורה, בורא עולם מדבר איתנו ונותן לנו תורה. אז יש פה שלוש עיקריים. בורא עולם ברא את העולם, בורא עולם משגיח על העולם, ובורא עולם נותן את התורה. והמהר"ל בספר גבורות השם מכניס פה עוד איזה עניין. אומר המהר"ל ששלושת העיקרים האלה שהם תמצית הכל, אמר על בסדר גבורות השם, הוא אומר שכלל ישראל אמין שלוש פעמים. כתוב, היאמן העם כי פקד השם את עמו, שבורא עולם, ויאמן העם במצרים. שמה בא העיקר שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל, שהוציא אותם ממצרים. כתוב בתורה, ויאמן העם. יש לנו אחרי זה עוד, ויאמינו בהשם ומשה עובדו. מתי זה היה? בקריאת ים סוף. יפה מאוד. שפה רואים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ועושה בו כחפצו. הוא ברא את העולם. הוא יכול לפקוע את המים, להוזיז, להכניס, להוציא, להביא. הוא ברא את העולם. הוא עושה את מה כחפצו. והאמונה השלישית אומר המהר"ל, כתוב שם, וגם בך יאמינו לעולם. זה במתן תורה, שהתורה ניתנה מן השמיים. אז תראו איזה יופי, שלושת האמונות האלה הם שלושת המגובים בפסוקים. גם ביציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא משגיח, גם בקריאת ים סוף, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וגם במתן תורה, שהקדוש ברוך הוא גם בך יאמינו לעולם. אומר הרמב״ם, המהר"ל, מוסיף הערה וכותב, וזה סוד, מה שכתוב מסרת עירובין, דף י"ט, אמר רבי ירמיה בר אלעזר, שלושה פתחים יש לגיהנום. שלושה פתחים יש לגיהנום. אחד במדבר, אחד בים, ואחד בירושלים. במדבר שכתוב, וירדו הם וכל אשר להם, מחיים שאולה, מי אלה? קורח. בים, נכתיב מבטן שאול, שמעתי, שמעת קולי. מי זה? יונה. ובירושלים בכתיב, אשר אור לו בציון ותנור לו בירושלים. שלוש פתחים יש לגיהנום. אומר המהר"ל, זה כנגד שלוש מקומות שנפתח לנו שערי גן עדן. כנגדם יש שלוש פתחים של גיהנום. כך אומר המהר"ל. למה? כי הגיהנום של הים זה למי שלא מאמין בקריאת ים סוף. יש לו גיהנום של הים. הגיהנום של המדבר זה למי שלא מאמין במתן תורה. ויאמן העם במשה עבדו. לכן קורח שזלזלו בתורה, חיים שאולה. והגיהנום של ירושלים. אז הגיהנום שמי שלא מאמין בים סוף, אמרנו, זה כנגד בריאת העולם. הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז יש לו גיהנום. והגיהנום של המדבר זה שלא מאמין בתורה, יש לו גיהנום מיוחד. במקום שיהיה לו גן עדן, יש לו גיהנום. והגיהנום של ירושלים, מה מיוחד בירושלים? בירושלים יש השראת שכינה. בירושלים הקדוש ברוך הוא משגיח על ירושלים. הקדוש ברוך הוא איתנו בירושלים.
יש בפסוקים שם שהקדוש ברוך הוא משגיח על ירושלים, השראת השכינה, שעם ישראל עושים רצונו של מקום, הקדוש ברוך הוא נותן שפע, ברכה בירושלים, שעם ישראל לא עושה רצונו של מקום, אז הוא מחריב את הבית. הקדוש ברוך הוא משגיח, ואיפה זה בירושלים? לכן מי שלא מאמין, יש לו גיהנום מיוחד של ירושלים. זה כנגד שלושת האמונות. כתוב, בחרת בחיים, למען תחיה. אז יש לך גן עדן. ומי שלא מאמין, אז הוא שם את עצמו להפך. אומר המהר"ל, זה הרב שפירא כותב, שהעיקר של עצם הבריאה, עצם זה שיש בורא לעולם, זה כנגד אברהם אבינו. שאברהם אבינו הוא זה שחיבר אותנו, נסביר את זה יותר לעומק, הוא זה שחיבר איתנו שיש בורא לעולם. זה האמונה הראשונה. והעיקר של תורה מן השמיים, זה כנגד יעקב אבינו. והעיקר של השראת השכינה, זה כנגד, שהקדוש ברוך הוא משגיח, זה כנגד יצחק אבינו. ואלה שלושת האבות אשר בנו את כלל עם ישראל. לכן עם ישראל הוא תלוי בשלושת האבות, בשלושת האמונות האלה. אברהם אבינו בעברם, באברהם, אלה תורות השמיים בארץ בעברם, מה תקריא בעברם אלא באברהם. שהוא זה שגילה את העיקר שהבורא ברת העולם. לא היה אדם שקרא לו אדון, הגמרא אומרת, עד שבא אברהם וקרא לו אדון. והקדוש ברוך הוא מה אמר לאברהם? והעסך לגוי גדול. מה זה גדול? גדול את גודלך ואת ידך החזקה. גודלך זה מידת טובך, מידת החסד. בורא עולם ברת העולם בחסד. בחסד יבנה. הגמרא אומרת מסרת ברכות, לך השם הגדולה, זה מעשה בראשית. שנאמר, עושה גדולות עד אין חקר. שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בגדול. איך יודעים שבן אדם הוא קטן גדול? יש אחד אומר, אבא אני גדול. איך יודעים שאתה גדול? שאתה יודע לעשות חסד. שאתה יודע לתת. אתה גדול. כל עוד אתה לא יודע לתת ולעשות חסד ולעשות צדקה, מידת החסד, אין לך את זה, אתה עוד קטן. אתה יכול להיות אברך כולל, אבל אתה עוד קטן. למה? עוד לא קיבלת עליך את מידת הגדול של החסד. ומי זה גדול? זה שעושה חסד. והעסך לגוי גדול, זה אלוקי אברהם. והברכך, זה כנגד יצחק. משכן, מתי עשו את המשכן? בניסן. למה? כי בניסן נולד יצחק. הוא עמוד העבודה, הוא עמוד השראת השכינה בישראל, יצחק. יצחק זה האמונה האמיתית שהקדוש ברוך הוא שוכן בישראל. יצחק הקריב קורבן, קורבן לשם, קורבן עולה. כביכול, אתם יודעים, שמו של הקדוש ברוך הוא חל על יצחק בשלמות לגמרי. לא מצאנו שום אדם בעולם שהקדוש ברוך הוא שם את שמו על בן אדם שהוא חי בעולם, שהקדוש ברוך הוא שם את שמו עליו. רק ביצחק זה נאמר. שנאמר, איך כתוב שמה? אלוהי יצחק. למה? כי אדם, כמה שהוא צדיק יכול לחתור. אין לו בעיה. כמה שהוא לא צדיק יכול לחתור. אבל יצחק כל כך היה שלם בחייו, שהקדוש ברוך הוא שם את שמו עליו. וזה השם שלו, קץ חי. מה זה חי? הוא חי בעולם של הקץ כבר. הוא כבר נמצא במציאות השלמה. היה לו כבר תחיית המתים. בחייו. הוא זכה לשלמות הכי הכי אפשרית בבריאה. וזה נקרא השראת השכינה. שהקדוש ברוך הוא משגיח, מצוי. והגדלה שמך, זה שאומרים, הגמרא אומרת, אלוהי יעקב. וכאן נמצא העיקר שהתורה מן השמיים. יעקב אבינו הוא עמוד התורה. הגדלה שמך, מה הכוונה? אני אתן לך שם. שמו של יעקב אבינו, איך כתוב? הקרא לו אל אלוהי ישראל. מלמד שקרא ליעקב אל. והגדלה שמך ששמי יחול עליך. ואתה תהיה עמוד התורה. יעקב אבינו. תראו מה זה, שלושת האבות. והם כנגד שלושת העיקרים של האמונה. שעם ישראל עומד עליהם. עם ישראל עומד על
על שלושת הדברים האלה. אתם יודעים, ההשגחה של רצונו על המעשים שלנו, השראת השכינה זה יצחק, מתן תורה והנבואה שמשה רבנו זה יעקב, וכאן נוצר בהילוך הזה לך לך מארצך, כאן נוצר עם ישראל, ויעשה אותך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך. שלושת העיקרים. אתם יודעים, האמונה של אברהם הייתה שלמה עוד לפני שהקדוש ברוך הוא אמר לו לך לך, עוד לפני. איך כתוב? ומצאת את לבבו נאמן לפניך. אז מה הוא הוסיף לו שהוא אמר לו לך לך? מה הוא אמר לו? איזה ברכה הוא עשה לו? אתם יודעים, לא היה צד שום של פקפוק, הדבר הזה ברור. אתם יודעים, האמונה אצל אברהם הייתה כל כך ברורה כמו שאתה רואה את הדבר הזה. כלל ישראל, בכל הדורות, מסרו נפשם על הקדוש ברוך הוא. האמונה אצלהם הייתה דבר פשוט, בלי פקפוק. היינו השנה בקיץ באומן, היה שם הקברים, כל הקברים שם, גם על הציום של רבנו, וגם רבי נתן, וגם בברדיצ'ו, וגם במזיבוס, כל הציונים שם, היה שם הציונים של אנשים שנקברו בשואה, ולפני 200 שנה לפני, וכל הקברות שם כתוב, איך הם מסרו את נפשם על קידוש השם. ידוע שרבנו, רבי נחמן, הוא היה בברסלב בכלל. ברסלב זה 3 שעות נסיעה באוטו על 100 מאומן. אבל למה הוא רצה לקבר באומן? כי באומן, איפה שהוא קבור, היה שם מסירות נפש של איזה כמה עשרות אלפי יהודים שמתו בקבר אחים. הוא רצה להיות איפה שאנשים מסרו את נפשם על הקדוש ברוך הוא. ואז התפילות וזה, יהיה לזה מעמד יותר גדול. למה עם ישראל מסר את נפשם על השם? עם ישראל אצלהם האמונה בבורא עולם היה ברור, פשוט, ברור, לפני 200-250 שנה. לא היה שום שאלה, שום אפשרות אחרת. האנשים, נשים וטף, אם רוצים להיות עם השם, זה צריך להיות שתול אצלם, צריך להיות ברור מול עיניי. אני צריך להבין שאברהם אבינו הוא השורש לכל עם ישראל. כל מה שיש בידינו, הכל בא מכוחו. כלל ישראל נקראים מאמינים, בני מאמינים. למה אנחנו נקראים ככה? שנאמר עליו והאמין בהשם, ראש למאמינים. אברהם היה ראש למאמינים. וכאן חייבת להימצא כאן אמונה לכל הדורות. אתם ראית כי מן השמיים דיברתי עמכם. אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו. ואיך זה התחיל? אל הארץ אשר הרקע. הקיום שלך, אתם יודעים, פה בלך לך, שהוא אמר לו, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, תדע לך, הקיום שלך מהיום השתנה. עד עכשיו האמנת בי לגמרי, אבל עכשיו הקיום הזה יהיה בצורה של מציאות. אין מציאות אחרת. האמונה שלך תהיה מציאות בבריאה. אתם יודעים, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, מה הכוונה? באותו ארץ שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, יש לנו גם את האמונה הזאת שהיא צריכה להיות אצלנו במציאות של מציאות. ואם אנחנו לא נמצאים שם, אז אנחנו הלכנו חזרה לחרן. שמנו את עצמנו במקום של פתחי גן עדן, או ששמנו את עצמנו, כמו שכתוב, מסרת עירובין, 3 פתחים לגיהנום, כנגד 3 אמונות האלה. אתם יודעים, לכל מי שיש לו קצת ישר עם עצמו, הוא ימצא את זה בתוכו. הארץ אשר הרקע אנחנו נמצאים בה, והיא נמצאת איתנו. לשם כביכול בורא עולם הביא את אברהם, וקם נולד עם ישראל. הדברים האלה לא בשמיים, הדברים האלה היו ברורים. לכל אישה שלא יודעת לקרוא ולכתוב, הדברים אצלה היו ברורים לגמרי. אין אפשרות של קיום אם חלילה נוטים מזה. אתם יודעים, פרשת גריזים, הר גריזים, מה שאמרנו בתחילת השיעור, שהקדוש ברוך הוא הראה לאברהם
וירא השם אל אברהם, התקיים אצלו הארץ אשר הרקע, וירא השם אל אברהם, איפה הוא נראה אליו? אצל מקום שכם, אצל אלון מורה. ומה רש"י אומר היה שם? הר גריזים והר עיבל. שעם ישראל שם קיבלו את התורה בשבועה. מה מיוחד בזה? מה? ארץ אשר רקע. מה העניין שעם ישראל קיבלו את התורה בשבועה ובעלה? פרשת הר גריזים כתובה פעמיים. פרשת ראה. ראה, אני נותן לפניך ברכה וקללה. וגם בסוף פרשת כי תבוא. אנוכי נותן לכם ברכה וקללה. הברכה הם תשמעו, והקללה הם לא תשמעו. ושם כתוב ארור אחד. מה כתוב? ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, לעשות אותם. רש"י אומר, כלל ישראל קיים, קיבל את כל התורה בשבועה עכשיו. אתם יודעים, בהר סיני אנחנו הסכמנו לקבל את התורה. מה אמרנו? נעשה ונשמע. התחייבנו. אמרנו, סבבה, יש מצוות, יש נקבל שכר, אם נעשה עבירות, נקבל עונש, התחייבנו, קיבלנו על עצמנו, נעשה ונשמע. פה היה משהו מיוחד. בהר גריזים, בהר עיבל, התורה ניתנה לנו בשבועה. למה צריך שבועה? הרי קיבלנו את זה עלינו. מה זה שבועה? הרמב"ן כותב, תראו מה זה ראשונים, הרמב"ן כותב, ולפי דעתי, שיודע המצוות בליבו ויהיו בעיניו אמת, ויאמין שעושה אותם יהיה שכר וטובה, והעובר עליהם יענש. אומר הרמב"ן שהשבועה הזאת היא שהיא באה להגיד לנו שהתורה תהיה אמת אצלנו, מציאות. לא בצורה של התחייבנו, כן, לא. זו המציאות שלנו, זה הקיום שלנו, אין משהו אחר. האמונה אצלנו זה מציאות. זה טוב והעבירות זה רע. אתם יודעים, זה לא נמצא בעולם. אני תמיד אומר, אין כמו הדתיים. מה כיף להם, חיים טוב, שומרים שבת, יש להם שלום בית, יש להם חינוך ילדים, יש להם פרנסה, חיים טוב, מאושרים, אוכלים חמים בשבת. מניחים תפילין בבוקר, מתפללים, אומרים תהילים, שרים, בקשות עכשיו. אין כמו הדתיים. אבל אם אני יודע שזה המציאות שלי, זה כבר משהו אחר לגמרי. זה המציאות שלי. זו האמת לאמיתה. עם ישראל בהר גריזים, הוא קיבל בעלה ובשבועה את המציאות האחרת. אל הארץ אשר הרקע הוא קיבל שמה. אני אראה לך עכשיו את המציאות האמיתית, אני אראה לך. זו המציאות האמיתית. אני מעביר אותך למציאות אמת. לכן השבועה היא צריכה לחול על שם. יש שאומרים שאם את שם השם בשבועה זה לא נחשב. למה? מה זה שבועה? שהפועל נשבע, אני שם את עצמי תחת המציאות. זו המציאות שאני רוצה. לא, כן, לא. זו המציאות. אתם יודעים, התורה היא ניתנה במדבר. ולכן כשנכנסים לארץ, אל הארץ אשר הרקע, אנחנו צריכים לצרב את עצמנו למציאות החדשה, למציאות האמת. פה אנחנו חייבים להישבע. אתה יכול להישבע על התורה? התורה, כתוב שמי שנשבע שהוא לא יקיים, התורה היא עומדת, אי אפשר להישבע כנגדה או שבע עליה, היא כבר ניתנה התורה. אתה לא יכול להישבע, אני אעשה נגד התורה, שבועה לא חלה. אבל פה זה שבועה שזו המציאות. זאת המציאות האמת שלי. אברהם הגיע עד מקום שכם, עד על אלוני מורה, ושם התקיים וירא השם אל אברהם, כמו שכתוב, אל הארץ אשר הרקע. ובזה נתקיים, אני אראה לך מציאות אחרת. זה הקיום. איך כתוב? ארור אשר לא יקים. מה זה לא יקים? קיום. מי שלא ייתן קיום, מציאות, ארור. וכאן בדרך הזאתי, ויהיה ברכה. זו היצירה של עם ישראל. מוביל אותנו, כולנו, עד מקום שכם, עד אלון מורה,
השם אומר לו, לזרחה ייתן את הארץ הזאת. כאן זה, קיבלנו את הארץ שלנו. יש כאן משהו חדש, כביכול בורא עולם הביא אותנו לסוף של קבלת התורה, אל הארץ אשר הרקע. כשנכנסנו לארץ וקיבלנו את זה בשבועה, הוא הביא אותנו לתכלית. אנחנו היום, מה נשאר לנו? אנחנו מאמינים למאמינים. אתם יודעים, תולדה של האמונה של אבותינו. אנחנו תולדותיהם כיוצא בהם. יש כאלה תולדותיהם, לאו כיוצא בהם. מה אלה שעושים, אלה שעושים את התאומות וכל הבעיות, הם לאו כיוצא בהם. אבל אנחנו מאמינים ומאמינים. אנחנו חייבים להתחבר לאלוקינו ולאלוקי אבותינו. אל הארץ אשר הרקע. לכן אנחנו אומרים, מתי הגיעו מעשיי? למעשה אבותיי, כי אני שייך לזה, תולדותיהם כיוצא בהם, אני שייך למאמינים ומאמינים. זו הארץ ניתנה לו בירושה, לזרחה אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח, לשם הנראה אליו. הנה ראייה, מציאות. אני עושה מזבח בשביל שהקדוש ברוך הוא, אני רואה אותו עכשיו. אני במציאות שלו. ואנחנו חייבים לעשות עצמנו במציאות הזאת. לשם, הרי הקדוש, אומרים חז"ל, סוד גדול, אומרים חז"ל, שכתוב, יכול להיות חותמים בכולם, כתוב, ויהיה ברכה, בך חותמים, ולא בכולם. מה הכוונה? אומרים חז"ל פה סוד גדול. אומרים שלפני שיבוא המשיח, במי חותמים? בך חותמים, לא בכולם. כביכול, בורא עולם, מה זה חותמים בך? שבורא עולם אמר אל הארץ אשר הרקע, לך אני הולך להגיע איתכם עד למקום הזה. והקדוש ברוך הוא יביא אותנו למקום הזה. הוא מושך את כולם היום לאותו מקום עכשיו. אל הארץ אשר הרקע. גם בטוב וגם ברע. הוא יביא אותנו למקום הזה. הנה, אמרתי לכם שבוע שעבר, שעל השרפה שאתה בפתח תקווה, דירה מתחת לאמא שלי. הילד שם בן 12. אז הייתי אצלם השבוע, ראיתי את הדף הזה על הרצפה שם בתוך הבית. אסור להיכנס. תראו מה כתוב פה. דף הראשון שראיתי, לקחתי. היה שם הרבה ספרים שרופים, נועם אלימלך שרוף, שם ישמור ויציל. אומר שהיה שם ספרייה שנשארה שלמה, פחות או יותר. אבל תראו ספר, ספר שדברי רבי חי, תראו מה כתוב פה. זה בורא עולם מדבר איתנו. אם הוא לא מדבר איתנו, מי מדבר איתנו? תראו מה כתוב פה. כן. אתה יודע, גם אמונה, גימטריה, בנים. אם יש לך אמונה, יהיה לך בנים. תראו מה כתוב. צריך להיזהר בפה כדי לא לאכול דבר טמא וכל מיני דברים לא טובים. לצון לשונך מרע, להיזהר מלהגיד דברים לא טובים. תראו מה זה כוח הדיבור. אפשר לשרוף בתים, לשרוף אנשים. כוח הדיבור. פסקה ב', שרוף פה קצת, הוא אומר, אם אדם יצא בדרגה, אדם טוב זוכה לגן עדן בעולם הזה. וסיב ג' שאני רואה אותו מה כתוב פה, אומר, אדם יותר טוב שיש לו עין טובה. הוא יזכה לגן עדן עולם מעלה, עליון, ששם נהנים מהשכינה. תראו מה זה. איך האמונה מתבטאת? קודם כל לא לאכות דברים שאסורים. דבר שני, לא לדבר מילים לא טובות. ודבר שלישי, עין טובה. אם יש לך אמונה, יש לך את הדברים האלה. כמה צריך, כמה קשה האמונה היום. אם יש לי סיפור בין שתי אנשים, רבים אחד עם השני. מה זה רבים? חאו זה, תוקף את זה, תוקף את זה. עכשיו, מה האמונה אומרת? מישהו פה צריך לוותר, לא? אבל איזה קשה זה לוותר. כמה צריך להיות מאמין בשביל לוותר? כמה צריך? איך יעקב אבינו אמר לעשיו? החליף את משכורתי, 10 מונים. ויעקב, כמה צריך אמונה היום? כמה צריך
לזכות. וזה שלושת העיקרים האלה שאמרנו, העיקר הראשון זה שבורא עולם ברא את העולם, העיקר השני שיש שכר ועונש, והקדוש ברוך הוא משגיח, והעיקר השלישי שהתורה מן השמיים. וזה כנגד שלושת האבות. אברהם זה כנגד שבורא עולם ברא את העולם, ויצחק כנגד שהקדוש ברוך הוא השראת השכינה שהוא משגיח, ויעקב כנגד עמוד התורה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה מן השמיים. וכנגד זה יש שלוש פתחים של גיהנום למי שלא מאמין. פתח אחד במדבר, פתח אחד בים, ופתח אחד בירושלים. במדבר אמרנו כנגד בני קורח, חיים שאולה, שלא לקחו את התורה שבעל פה, לא האמינו. ובים זה כנגד יונה. יונה מה הוא עשה? הוא רצה לברוח מהשם. הוא אמר, אם אני אברח לים, הקדוש ברוך הוא שמה, הוא לא עשה שם קריאת ים סוף וזה. הוא רצה לברוח מהשם, שהוא לא זה. כנגד זה יש גיהנום של הים. שאתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. וכן ירושלים זה כנגד השראת השכינה שהקדוש ברוך הוא משגיע. מי שלא מאמין בדברים האלה, יא חביבי. הכל תלוי בזה. ואלה כנגד עם יש שלוש פתחים של גן עדן. שאדם זוכה לגן עדן בעולם הזה. בעולם הזה, אתה אומר זה לזכור לגן עדן בעולם הזה. אדם שמח, מאושר. חי. חי כמו בן אדם. אין לו בעיות, אין לו דיכאונות, אין לו פחדים, אין לו זה. מאושר עם כל מה ש... זו האמונה. צריך להיזהר בפש. אני אומר לך, ראיתי את זה, בכיתי. ראיתי את זה. זה, תכנס לבית שם, בית שרוף, נראה אתכם. לא יכלו להציל את הילד. נהיה אש. אי אפשר להציל. האבא בוכה לי, אומר לי, לא אחתי, נרציתי שתיים. אני בא, אומרים לי, האש אומרת לי, אתה לא יכול להיכנס. אין כניסה. והיה שם אחד, שבו מחבש, אחד עם מטף, נכנס, הטיז עם המטף עד הסוף, נכנס עד לחדר להוציא. לא הצליח, חזר אחורה. בחור עם אומץ, ביטחון, הכל. אחרי זה אחותי ראתה אותו, גמור כזה. ראה את הפתח של גיהנום. הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתנו. מדבר איתנו, חבל על הזמן. כל היום מדבר איתנו, כל הזמן. כל היום דיבורים של השם, כל היום. כל היום. אתה יודע, כשקדוש ברוך הוא רוצה להשגיח הבן אדם, או, אתה יודע מה הוא עושה. אני זוכר שהייתי ילד, ספרתי את זה פה פעם, פעמיים, שהייתי ילד, היינו עם איזה אוטובוס שנסע לפנימיה בנעורים, ועצרנו בצומת בית ליד, היינו עוצרים שם, יש שם שקמית של החיילים, היינו קונים שם אוכל קצת, שתייה וזה, יושבים קצת הפסקה. היינו נוסעים מירושלים, רמלה, באר יעקב, אחרי זה לכיוון נתניה שם, עושים עצירה לפני. אותו יום ראשון, האוטובוס שלנו עמד, וחבר שלי, אחרי הפסקה, העלה אותנו מהר לאוטובוס. מה קרה? תעלה, תעלה מהר. אמרתי לו, רגע, שכחתי את הקולה, הוא שכח את זה. אמר, בוא, אני אקנה לכם, בוא, תעלו מהר, תעלו מהר. עלינו מהר, איך שהאוטובוס שלנו, אוטובוס מלא, פוצץ, או איך שהאוטובוס שלנו יצא, היה שם פיגוע, שתי מתאבדים, השלישי לא ברח, לא התפוצץ, 18 הרוגים. מתאבד אחד בקיוסק, מתאבד שני באוטובוס, בתחנה שהאוטובוס שלנו עמד. היה שם כמה תחנות, בתחנה שהאוטובוס שלנו עמד הוא התפוצץ. מה אתם אומרים על זה? והנס הזה היה כל כך גדול, שבאותו יום ראשון, יש בדרך כלל במקום הזה, היה שם איזה 1,500 חיילים, מחכים לאוטובוסים. באותו זמן היה נס שהיה רק 300 חיילים. הם הלכו לאיזה מקום אחר, לאיזה שבת אחרת. ומחבל אחד לא התאבד. ברח ליער.
תראו מה זה. בצום בית ליד, פיגוע שהיה בצום בית ליד. הפיגועים הראשונים שהיו. 1993. מה אתה אומר על זה? כן? אחרי שנייה. הקדוש ברוך הוא אפילו לא רצה שנהיה בצער הזה. הוא אפילו לא רצה שנהיה באזור. מהר אותנו? סיפר לי נהג מונית בירושלים, חבר של אבא שלי, אומר הפיגוע ביפו. ביפו, הוא באותו יום של הפיגוע בשוק. הוא באותו יום של הפיגוע, לא יודע מה, הוא רצה לעבור דרך השוק. היה לו ללכת דרך השוק. היה לו... הוא אומר, אני בא לפנות ימין, בשמאלה, מישהו מחזיק אותי, לא נותן לי ללכת. אמרתי, טוב, אני אמשיך, אני אפנה פנייה הבאה. שלוש פעמים, אני לא מצליח לפנות שמאלה. בסוף ויתרתי, המשכתי ישר, והיה פיגוע. אה? לא יודע. אני לא יכול לדעת. אני יכול לספר לכם כאלה השגחות, הרבה, שגם קראו איתי. אבל זה הרעיון, הרעיון שהקדוש ברוך הוא מצוי, משגיח. כל הזמן, כל דבר, כל פרט, כל עניין, כל, רק צריך להיות, שזה המציאות אצלנו. שהאמונה תהיה מציאות. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם. לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך. אני אראה לך שזה המציאות. מי שנמצא במציאות, הוא נמצא כבר בעולם, הוא כבר זהו, הוא זכה להכל. ובכך חותמים. אנחנו מחכים לזה רק לרגע הזה, שיתגלה המציאות האמיתית. רק לזה אנחנו מחכים. צריך אמונה, צריך ביטחון. תראו, כל הספרים של החסידות, הכל מדברים באמונה, בביטחון. כל הספרים של, לא של חסידות, גם של הליטאים, הכל, כל המוסר, כל השקפה, כל אמונה, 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 חזק. שזה דבר חזק אצלך. ואז זוכים, זוכים. אדם, אתם יודעים כמה הוא יכול לזכות? יכול לזכות לבנים, לבנות טובות, לדברים טובים, לישועות, הכל. הוא מחלך לרב. שאל את הרב שאלה. תיעץ עם הרב. למה? הרב הוא צדיק. כשאתה הולך לצדיק, אז אתה מקבל ישר את האמונה של הצדיק. אתה מתחבר לזה ישר. אז כבר מה שהוא אומר לך, אתה שומע לו. זה דבר אצלך המציאות. כמה אנשים הלכו לכל מיני דברים. לרבי דוד, לפה, לשם. הרב אמר, זו המציאות. אני מאמין בני מאמין. אני מאמין בני מאמין. מאמין בני מאמינים. אין לנו משהו אחר, זאת התורה. הנה, תראו, בקיץ שעבר, פי מה שהיה במירון. מי שיכול להבין מה היה שם בכלל? אתמול דיברו על זה קצת. מי שיכול להבין מה בכלל, מה היה שם בכלל? במקום הכי שמח בעולם, מקום עם הכי הרבה אחדות, מקום, אתה יודע, שם מהכל. אפילו חסיד אוכל שם יותר מחירה. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, אפשר לסמוך על רבי שמעון בשעת הדחק. כאלה, ל"ג בעומר במירון. אתה הולך לשם, איזה חוויה. שנים, כל שנה הייתי הולך שם. בשנתיים האחרונות לא הלכתי. שנה אחת היה קורונה, שנה לפני זה גם לא הלכתי. יותר מדי דוחס, יותר מדי דוחק. כבר אתה לא יכול, אתה מרגיש כאילו, הכל ננס שם. הכל היה בניסים. פעם אחת הייתי בצוואר הבקבוק, כזה, לא יכולתי לנשום. אמרתי, זהו, אני יותר לא הולך. לא בגלל שאני לא רוצה, אני רוצה, אני לא יכול לראות את זה. כבר אני, הנס הוא כל כך גדול, שאתה כבר, אתה יודע, כבר אתה לא אוחז ראש. חברים שלי היו בתוך זה, בתוך הצוואר בקבוק, בתוך הזה, איזה ניסים היה שם. איזה ניסים. הוא משך אותו, אמר לו, לא, בוא נחורה, הוא משך את זה, לא לך. עוד שאלת השאלות, איך זה קרה?
רבי שמעון, היום הכי שמח. איך זה קורה דבר כזה? לא אחד, לא שתיים. אם הייתם רואים את המקום, מקום קטן. הירידה הזאת, ירידה כאלה מדרגות, מקום כזה קטן, לא רציני. 45 הרוגים. כמו האוטובוס שהצילו לי בפיגוע בבית ליד, אוטובוס שלם, כולם הרוגים. מה, הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתנו? מה זה? כולם צדיקים, היינו בשבעה, בזה. אם ירצה פעם נרחיב איזה, בעזרת השם, ברוך אמן ואמן.